תודה לבועז אופק, משרד DBO שאנחנו מתארחים פה. אנחנו בכנס פאנל של נדל"ן במלחמה. אני עופר לוין, אני אנחה את הפאנל, ותודה לבלוג, מגזין נדל"ן חצוף ולקרן, שדאגה לכל הדבר הזה, ואני אשמח שנתחיל קודם בסבב היכרות אישי עם כיוון השעון, נכון? זה ככה. שכל אחד לספר מי הוא, מה הוא עושה, תחומי פעילות שלו, פחות או יותר, ולזרום אחרי זה. יאן. נעים מאוד לכולם, כיף להיות פה היום. שמי יאנה, יש לי משרד לתכנון, אדריכלות ושינוי תב"ע. מה שאנחנו עושים זה תכנון בתים פרטיים, שינוי תב"ע שזה גם ללקוחות פרטיים וגם ללקוחות עסקיים וגם ליזמים וקבלנים, שזה שינוי הוראות בנייה במגרש. עכשיו נכנס לנו כל מיני דברים של חדשים של ממ"דים ותוספות, הסדרת חריגות בנייה. אזורים גיאוגרפיים ספציפיים שאת מתעסקת בהם? כן, כל הארץ כמעט, זה מרכז, צפון ודרום. כל הארץ? כן, ושומרון גם. וואו. כן. זהו, זה בגדול, אנחנו קיימים מ-2007. זהו, עובדים בכל הארץ. הלקוחות פרטיים, עסקיים וגם מוסדות תכנון. תודה. עמית, בוקר טוב. בוקר אור. מילואימניק, שומר ישראל. אז אני עמית גולדמן, נשוי באושר לסיוון, אבא ל3 ילדים מקסימים, ירין, מאי וגלור. די דינוזאור בתחום מ-2005. בעלים של משרדי נדל"ן גולדמן. בגדול אנחנו בעיקר מתעסקים ביד שנייה, גם בשיווק פרויקטים, וגם יש לנו מנהלות של התחדשות עירונית. בכובע השני שלי אני משמש כיושב ראש לשכת המתווכים של מחוז גוש דן. בגדול האזורי פעילות שלנו בעיקר הם בתל אביב, עם נגיעה בערים נוספות בגוש דן, גבעתיים, רמת גן, קריית אונו, ונכסים ייחודיים, נכסי הוקרה בכל הארץ, אבל ממש יוניק. זהו. אבי, בוקר טוב. כן, בוקר טוב, נעים מאוד. אבי שיו, אני שמאי מעל 20 שנה. הייתי 4 שנים במשרד גדול בתל אביב, משרד זרניצקי, מכירים. ולפני מספר שנים יצאתי לעצמאות. אני עוסק במגוון רחב של תחומים בשמאות, החל מהיטלי השבחה, ייצוג דיירים, קבלנים, יזמים, התחדשות עירונית, אני נוגע כמעט בכל דבר שאפשר, וכרגע עצמאי. לא משעמם. אהלן. בועז. כן, אז למי שלא מכיר, אני בועז. קודם כל אני נשוי לדנה, ואבא של אופיר, אור וזיו, 3 בנות. אין כמו להיות מוקף בנשים, ושימו לב גם כל העובדות. ולי יש משרד עורכי דין שמתמחה בתחום הנדל"ן. אנחנו מלווים עסקאות נדל"ן קטנות כגדולות, מתכננים ומלווים, יותר נכון, בארץ ובחו"ל. רק עסקאות נדל"ן, לא ליטיגטורים, לא תמה, לא עושים התחדשות עירונית, עושים עסקאות, ליטרלי עסקאות נדל"ן, מלווים, קונים ומוכרים בעסקה קטנה, גדולה, יזמים גדולים וכן הלאה וכו', ליטרלי עסקאות נדל"ן. במקביל, אני מרצה היום ב2 אוניברסיטאות, דירקטור ב3 חברות, 2 ציבוריות ו1 חברה פרטית, ועושה כיף בחיים, נהנה, לומד ומתקדם. זה מה שחשוב. שלום, בוקר טוב, טלי. אני עורכת הדין טליה חדד, עוסקת היום, המייג'ור שלי זה התחדשות עירונית. קודם אני אציג את עצמי, אני אימא ל3 ילדים נפלאים. יש לי לוחם בצה"ל, בצנחנים בגדוד 202, מ-7 באוקטובר נמצא בשטח, ועוד ילדה, אני אומרת, בת 18 שצפויה להתחייל. עורכת דין 17.5 שנה, היום מנסה להתמקצע רק בתחום אחד, בנישה מסוימת של התחדשות עירונית, ייצוג דיירים. בשנים האחרונות עבר ענף ההתחדשות העירונית תמורות מאוד מאוד נכבדות, עם חוק ההסדרים, הדברים מאוד מאוד מדויקים, והיום אתה מבין שאתה צריך להתמקצע בנישה מסוימת של ייצוג דיירים, ואני עושה את זה באהבה. המשרד שלי הוא משרד בוטיק, הוא מונה 3 עורכי דין, אנחנו נבדלים מיתר המשרדים הגדולים שנותנים שירות אישי, מי שמטפל בעסקאות זה אנוכי ולא אף אחד מטעמי.
ולכן את הפרויקטים אני בוחנת בפינצטה, והאינסנטיב שלי, שזה הטיפול האישי שלי, אזורי הפעילות זה בעיקר במרכז השרון רבתי. היום לאור המצב ולאור מה שקורה במדינה, אתה גם חולש היום עם הטיפול גם דרומה וגם צפונה, אבל זה מאוד תלוי בהסדרה חקיקתית לגבי כדאיות כלכלית של ביצוע התחדשות עירונית, ואני מקווה שהאירועי השביעי לאוקטובר, מה שהם גרמו, זה ייתנו איזה תמריץ לממשלה לקדם את העניין גם בפריפריות. תודה. בוקר טוב, ניר. בוקר טוב. אני ניר טל, במקצועי אני מהנדס מכונות. ב-15 שנה האחרונות התעסקתי בכל מה שקשור בבטיחות אש בבנייה. בשנים האחרונות אני נשוי למירב טל שיושבת כאן ממש כאן לידי. התאחדנו מירב ואני, ואני עוסק בייזום נדל"ן, ליווי משקיעים, איתור נכסים גם למשקיעים פרטיים וגם למשקיעים מסחריים. ואנחנו נותנים בעצם את כל המעטפת שמרב תרחיב עליה, שזה בעצם הליווי, ייעוץ, וכמובן כל מה שקשור במשכון של נכסים. תודה. מירב, בוקר טוב. שכח לציין. התחום הקרוב לליבי. כן, אנחנו נדבר אחרי זה. אז קודם כל אני מירב טל, אני אימא ל3 ילדים מקסימים, רומי, עומר ועידו. אז כמו שניר אמר, באמת התאחדנו בשנה האחרונה, אבל אני 15 שנה כבר בתחום של הייעוץ משכנתאות, זה המומחיות שלי. היום אני מתעסקת יותר בעסקאות מורכבות, סורבי בנקים, עוזרת למשפחות באמת בכל המעטפת הזאת של גם מציאת דירה וכל הדבר הזה. אנחנו עובדים בכל הארץ, המשרד שלנו ביבנה, וזהו בגדול. נהדר. טוב, אז אנחנו היום חודשיים אחרי השבת השחורה. בדיוק, וואו. בדיוק, היום. היום. וואו, לא חשבתי על זה. כן, חודשיים. כן, כן. ונר ראשון. ונר ראשון. נר ראשון, זה... וואו, מטורף. ואני לא יודע, מבחינתי השבת השחורה הזאת הייתה לפני 200 שנה בערך. ממש. נראה כמו... והיית בן אדם אחר. מרגיש כמו נס. לפניה. כן, הזמנים השתנו לגמרי. אבל אנחנו באנו לדבר קצת על נדל"ן, בכל זאת אנחנו צריכים... כולם ממשיכים ומתפרנסים בסוף מזה, ואני אשמח דווקא, עמית, להתחיל איתך כאן, שתתן לנו שום סקירה, כי בשוק התיווך מרגישים את זה הכי טוב. כן. כי אם אנחנו נזכר מה היה לנו במשך כמעט שנה וחצי עד ל7 לאוקטובר, אוקיי. ומה7 לאוקטובר. אז זהו, אני יכול להגיד שבאופן כללי שנת 23 לא היטיבה עם המתווכים, נגדיר את זה בעדינות. ומה שכל פעם נותן למתווכים את המוטיבציה זה החלום הקטן כל פעם שאנשים מספרים לעצמם, יהיה טוב, עוד מעט יהיה טוב. ומדי שנה בדרך כלל בסוף חגי תשרי, שחגי תשרי נגמרים, אז יש סוג של התעוררות, עזה נגדיר את זה ככה, ולצערנו בדיוק כשנגמרו חגי תשרי, קיבלנו בראש מה שנקרא. אתה יודע, על זה דני סנדרסון כתב בשיר המכולת, כן. התעודד בני, המצב נהיה יותר גרוע, אז הוא התעודד ואכן המצב נהיה יותר גרוע. נכון, נכון. אז מה שקרה בגדול, 2-3 כולם בעצם היו בהלם טוטלי, בקאוס, באבל לאומי, אני יכול להגדיר את זה. לא היו, מעבר לזה שלא הייתה הענות ולא היו פניות, גם לא היה מוטיבציה ואנרגיה להתחיל ולעשות משהו בכלל. אנשים היו קפואים. מה קרה עסקאות שהיו שנייה לפני? חלקם כן התקדם לידי חתימה, וחלקם אנשים אמרו, אנחנו רוצים לראות, לחפש, להבין כאילו לאן נושבת הרוח. הרוב כן נחתם. אנשים מסוימים, בעסקאות מסוימות שלא היו מרחבים מוגנים, זה טיפה זעזע אותם. שינוי בעדפות? כן, חד משמעית, כן. היום בתל אביב אני יכול להגיד, בעבר זה בכלל לא מעניין, מקלט, לא מקלט, כאילו זה לא על הדרך, כאילו. אספר סיפור אישי שלי שלפני שבוע ימים, הייתה עסקה יחסית גדולה, בית גדול מאוד, באחד מאזורי הביקוש הטובים ביותר בצפון הישן של תל אביב. זוג מקסים, הגיע, בדק, חקר, עשה את כל השאלות האפשריות שאל, מלבד שאלה אחת, האם יש מרחב מוגן? אין מרחב מוגן. עכשיו, מתווך טוב, הוא צריך תמיד להיות יצירתי ולחשוב צעד 2 קדימה.
אז אני מראש ידעתי שאין מרחב מוגן, אוקיי? עשיתי בדיקות, ובבניין סמוך היה מרחב מוגן. הגעתי לוועד, קיבלתי את הקוד של הבניין, אמרתי, בשמחה הם יערכו אתכם, היה ו... אפילו עשיתי איתם כמו ספורט אתגרי, נגדיר את זה. יצאנו מהדירה, פתחנו שעון, שדקה וחצי להגיע למטה, לפי השעון, 55 שניות זה היה, לבניין השני. זה לא אמור למנוע מהם בעצם מקדם. הבעל זה ריצה אותו, האישה כמובן שלא, העסקה התמוססה. באמצע הלילה, דקה וחצי. זה לא זה, האישה תמיד קובעת. כן, כן, זה חד משמעית. מיותר לציין. אני יכול להעיד שמעבר לכך שבשבוע של הפסקת אש הייתה התעוררות מאוד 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 גבוהה, אני מדבר בעשרות אחוזים מבחינת פניות. אנשים הרגישו פתאום כמו מעין צוואר בקבוק, כמו שהיה בתקופת הקורונה, שהסתיימה כמו שאנשים היו בטירוף, כמו במגדב, זו התחושה שלי. זה מאוד מזכיר דרך אגב את מע"מ אפס שכולם ישבו. חד משמעית, חד משמעית. הישראלים אוהבים לעשות שופינג, הם אוהבים שיהיה להם את התירוץ, ואני חושב שעכשיו, אמיתי, יהיה להם את התירוץ, גם בגלל כל החיבור, האחווה בין כולם, זה ייתן להם את הדחיפה, כן לרכוש, כן לעשות שינויים, וכמובן, שוב, אנחנו חוזרים אחורה, כל העניין של הממ"דים סופר סופר קריטיים לאנשים בשביל הביטחון האישי שלהם. אז זה מעביר אותי לדנה באמת, את יאנה, סליחה. מה קורה עכשיו? כי מן הסתם קודם, אם אני מסתכל לפני השביעי לאוקטובר, אנשים תכננו בתים, הכל כרגיל, איזה שינויים התרחשו עכשיו? ברמת הממ"ד, כלומר, ממ"ד זה סטנדרט. כן, יש לנו הוראות שעה ותקנות חדשות לממ"דים, שזה ממש ממש עוזר מהרבה דברים. יש בעצם כמה מסלולים להקמת ממ"ד ולבנייה ממ"ד. אחד מהם שזה פטור מהיתר בנייה, שזה סופר חשוב וזה סופר מהיר וזה פשוט לנצל את זה. כמה זמן זה היתר בנייה במדינת ישראל עד השביעי לאוקטובר? אוי אוי אוי. לממ"ד נגיד, עד חצי שנה. עד חצי שנה. אפשר לזרז את זה 3 חודשים. זה מספק את הפתרונות. ההיתר מפטור, בעצם ההיתר מפטור אומר להם שהם יכולים, פטור מהיתר אומר להם שהם יכולים לבנות במקומות מסוימים תחת אחוזי הבנייה הקיימים בבית, כביכול מבלי לבקש היתר, אבל הם נותנים להם אופציות מאוד מאוד מצומצמות. נכון. יש בעצם זכאות, זה בדיקה לפני זה, אתה צריך לעמוד בתוך קווי בניין, לא משנה אם יש לך חוזה בנייה או לא לממ"ד, זה לא משנה. בתוך קווי בניין, את כל המערכת של ממ"ד, כניסה, מבואה והכל, צריכה להתחבר לבית וצריכה לעמוד בתוך קווי בניין. אם אנחנו עומדים בזה... או שאני עושה את זה בתוך הבית הקיים. זו הכוונה. או שאתה עושה את זה. או שאני עושה את זה בתוך הבית הקיים, או שבקווי בניין, אני יודע שהיום יש שטחי שירות, שאני יכול לנצל אותם עד מטר מסוים, נכון? גם אם הוא נמצא בוודאי על קווי בניין. זה מספק את זה? זאת אומרת, מבחינת... זה לא להיכנס לוועדה בכלל, זה לקבל רק אישור מפיקוד העורף, וזה תוך חודש וחצי אפשר לקבל אישור קונסטרוקטור. עמית, אתה יכול לעשות חיבור כאן ו... כן, זה נשמע בדיוק רצתי את זה, כן. אני עושה גם בדיקה לפני זה, אם יש להם זכאות או לא, זה לוקח... מה זה שטח שירות? אז בכלל זה שטח שירות. יש לי כבר... זה לא בא לחשבון שטחים. יש לי בראש כבר... חייבים לנצל את זה. לגמרי, בדיוק. אנחנו נצטרך לשבת. שאלה שכן מעניינת, כי ברמת התכנון, היו לו תוכניות עד השביעי לאוקטובר. אנשים תכננו ממ"דים, בדרך כלל מטר על מטר, המינימום שיכלו. הם ביקשו שינויים אחרי השביעי לאוקטובר. שימי לי, לא יודע... מקלחת שירותים. מקלחת שירותים. תגדילי לי את הממ"ד. כן, חושבים על מקלחת שירותים ליד הממ"ד לגמרי, וכן יש שינוי, קודם כל גם יותר דרישה לממ"דים ולזה, פתאום כל אלה שהיה להם ממ"ד יותר קטן, פחות תקני, כל מיני כאלה התעוררו ואמרו כן, כן, עכשיו, בואי נעשה את זה. אז כן, שינויים וכן. וגם לנצל את ההזדמנות הזאת, פטור מהיתר, זה משהו. הפטור תקף גם לבתים שותפים או רק לבתים צמודי קרקע? גם לבתים לשותפים. איך זה קורה עם היציאה? אבל רק שנייה, בתים השותפים עד 2 קומות. אוקיי. כל מה שמעבר חייבים יותר בנייה. אבל זה גם אם זה מעל 2 קומות, זה כבר תמה. נכון? זה כאילו אז כבר זה יכול להיכנס, למה לא מאשרים את זה? רגע, אבל בוא נדבר רגע על סכומי כסף. כמה עולה
כמה עולה לבנות? לבנות ממ"ד. כמה לא פטור מהיתר, אבל... זה מה שאני אומרת, בגלל זה הגדילו את זה. אין פטור מהיתר. בערך. בין 150 ל-200,000 שקל. 200,000 שקל להעמיד ממ"ד בתוך... וזה בהיום. יכול להיות שבעתיד זה גם יהיה יותר. וכמה צריך לממש את הכסף? זה גם עניין של חוסר עובדים עכשיו. טוב, זה כבר עניין... זה מעלה את המחיר לגמרי. זה מעלה את המחיר. יש קבלנים שאני פונה אליהם, אומרים אין לי עובדים. נכון. אין לי עובדים. ושיש להם עובדים, מחייבים אותם להביא שומר שלשלם לו 50,000 שקל בחודש, וזה שישמור לך הזיה. שומר. זאת הזיה, שומר 50, אתה יעשן, 50,000. איזה שומר? כן, איזה בן דוד. יש גם ממ"דים מובאים, נכון? שמביאים את זה... נכון, אבל חייבים לחבר את זה לתוך הבית, חייבים למבנה לתוך הבית. אז זה נוח בסוג של מיגונית, אבל זה נוח בבית צמוד קרקע. כן, שמביאים אותו מהמפעל או שמביאים אותו מהמפעל. גם מיגונית, לא בכל מקום, לא בכל מקום מיגונית מתאימה ותקנית. זאת אומרת, יש אזורים בארץ שהיא לא מתאימה ולא תקנית. נכון. בגלל העדף וכל מה שיוצא לזה. מעבר לזה, מה שאני שומעת מהפתרונות כאן, אז גם התמ"א 40, המסלול של הממ"ד ללא היתר, זה בעצם מסלול לעשירים. אנשים, מרבית, אני אומרת, בתי האב בארץ, אין להם, אני אומרת, ידם אינה משגת להוציא 200,000 שקל לצורך מיגון דירות. אז זה בעצם מסלול שהוא לא פרקטי למרבית בתי האב. אז הם יכולים... יש לנו את מירב. זה בשביל זה להוציא כסף מהקירות. ממ"ד, להוציא כסף מהקירות. יפה, אבל רגע, נקודה לגבי העניין הזה. ממ"ד נחשב הרחבת הבית. מבחינת הבנקים זה דיור, ואפשר כי יש מגבלות של 50. אז מירב, תני לנו ככה... עדיין לא 50? כן, רגע. לא, זה לא, זה 60-70 כי אתה מציג, אבל פה צריך להתקצר. אז בואי תני לנו רגע, שנייה, אז מירב, בואי, באמת כל אלה שרוצים לבנות ממ"ד, אין להם את ה-200,000 שקל האלה בחשבון הבנק שלהם, או אמא שלהם לא יכולה כרגע להוציא. יפה. להבין להם איך הם כן יכולים, בהנחה שהם הכנסות וכל, אנחנו... בוא נתעלם רגע מהכנסות בכל אחד עם יכולת החזר, אם יש לך נכס, אוקיי? ויש לך אפשרות לקחת עוד מימון. צריך לבדוק, לבחון כל אחד וכמה משכנתה יש לו. אם יש אפשרות כזאת, אפשר להכניס את ההלוואה הזאת לתוך המשכנתה ולבנות אותה. 100-150 אלף שקל, אנחנו יכולים לשלם כל חודש עוד 1,000 שקל בחודש, 500,000 בערך 1,000 שקל בחודש, זה לא כל כך נורא. וצריך לבחון רק כמה אחוזים אתה נמצא וכו'. אבל זה אפשרי לממן את זה על ידי הקירות שאנחנו נמצאים. בהחלט. הבנקים נותנים משכנתאות בריביות נמוכות יותר. נמוכות יותר. כשאתה בא לשפץ את המבנה שלך, זה לא הלוואה לכל מטרה. לא לכל מטרה. זה יהיה לדיור, וזה באמת שיפוץ, דיור, מה שזה... ואבי, בכמה זה יכול להשביח את הנכס? זו שאלה נהדרת. בהחלט. אז טוב, כמובן שזה משתנה ממקום למקום, אבל זה בטח מכסה את העלות הבנייה שלו. אנחנו דיברנו על 150 עד 200,000 שקל ל-12 מטר, אז העלות יחסית היא סדר גודל של 10,000-15,000 שקל למטר, אז באזור המרכז אין ספק שהמחירים הרבה יותר גבוהים. קיבלנו חדר בעלות נמוכה מאוד, והתרומה היא הרבה יותר מהעלות של הממ"ד. אז כמובן זה משתנה בין תל אביב לגבעתיים, לאור יהודה, לנתניה, לראשון, אבל בהחלט זה מכסה את ההשקעה, ואפילו תורם מעבר להשקעה. אתה יודע, הראש הישראלי זה כמו שאני קונה אוטו עם כל התוספות, בשביל שיהיה לי קל למכור אותו, אז בוא אני אשקיע בממ"ד, כי גם במכירה יד שנייה יהיה לי הרבה יותר חד משמעית. זה תורם לבית בשלמותו, אין ספק שיש ממ"ד, כמובן... אמרו לי אם עמית ישים 10 דירות בלי ממ"ד ו10 דירות עם ממ"ד, כנראה שהם יישארו כמו הסוכניות. הביקושים בהחלט מורגשים, גם בדירות קיימות בתל אביב, ברמת גן, בראשון. יש ביקושים לדירות גם לסחירות וגם לרכישה, שכמובן יש להם ממ"דים, יש להם פתרון. איך הולך, טליה, בתחום ההתחדשות העירונית עכשיו? אז אני דווקא רוצה להתחבר למה שמר גולדמן אמר ואבי בסוגיית הצורך בממ"דים. אנשים הבינו אחרי אירועי 7 לאוקטובר, שמעבר לצורך הקיומי, שממ"ד זה לא פריבילגיה, זה עניין של צו השעה, וגם בעיה קניינית, כי אם לא יהיה להם ממ"ד בבית, הערך של הקניין שלהם יורד. אני לא רוצה לקחת את הבמה מאבי, אבל כמו שהיה בכנס,
הוציאו לאחרונה דוח של ארגון השמאים, עשו סקר לגבי אירועי השביעי לאוקטובר, איך הם השפיעו על שווי דירות יד שנייה, דירות שהן ללא ממ"ד. מה שעולה מהסקר, דירות יד שנייה באזור המרכז ללא ממ"ד, המחיר שלהם ירד בין 10% ל-15%. שווי אקוויוולנטי, כן. ובפריפריות זה מורגש עוד יותר, בין 25% ל-30%. אז מעבר לעניין, אז אנשים היום מתעוררים ומבינים שאם הם לא יעשו מעשה ולא ידברו התחדשות עירונית, אז גם יהיה להם פגיעה קניינית בכיס, זה העניין. ומעבר לזה, היום אני חושבת שאירועי השביעי לאוקטובר, איך שאני מרגישה את זה, הבינו על בעלי דירות שישבו על הגדר וניסו בפרויקטים קיימים, בואו סו קולד סרבנים שישבו על הגדר ואמרו אני לא חותם, אני לא נכנס לפרויקט, אני מחכה שמשה זוכניק יכתום. היום הם באים ורוצים אחריי כמייצג דיירים, והם רוצים לחתום, אומרים מתי חותמים, אני חותם אבל אני רוצה לדעת איך ההליך מתקדם. או הניחו בצד את כל העניין של התמורות, עוד מטר, פחות מטר, מענק כזה או אחר, ומבינים שהיום זה לא פריבילגיה, כי זה עניין של דיני נפשות. אז בעצם מאז השביעי לאוקטובר את מרגישה שכן יש התעוררות מאוד מאוד מסיבית בקרב בעלי הדירות שמבינים שהם חייבים לקדם את התהליך. הם מבינים את זה, הם אפילו משוועים לזה, זה פשוט מפתיע. במצב של, אני אומרת, ישיבה. ומבחינת הרשויות, איך אנחנו רואים את זה? אז עוד פעם, אני חייבת להגיד, היו כמה היתרים, ואני אומרת תוכניות שהיו תקועות, אז אני אומרת בלוח הזמנים הקצר, בחודש האחרון, היה קצת התקדמות, אבל אני יכולה להגיד לך שמה שאני רואה ועדיין חוקרת, עדיין יש סחבת ברשויות. יש סחבת ברשויות, הם עוד לא הפנימו, הם נותנים פתרונות אד-הוק למקרים מסוימים, אבל בתמהיל רחב עדיין יש סחבת. ואני חושבת שכאן זה צורך השעה להתערבות ממשלתית שהיא חייבת להתערב בעניין הזה, כי ההיתרים עם כל החידושים, חוק ההסדרים, עדיין השרשרת החיול מאוד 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 ארוכה. ואנחנו לא רואים קיצורים בשום צורה שהיא חרף ההצהרות וחרף השינויים בחוק, עדיין השרשרת, ואני אומרת, הוצאת היתר מאוד מאוד מכבידה. ואת זה צריך לתת את הדעת. הדבר האחרון שהם רק העריכו את חלופת תמ"א 38, העריכו אותם לאוגוסט 2024, כי הבינו שאי אפשר, חייבים למצוא פתרונות. עדיין צריכים את התמ"א, כל אחד צריך לתפור חליפה לבנייה מרקמית לפי האזור שלו, אבל עדיין זה רק מטפטף. בהנחה וקיבלת היתר ביד עכשיו. כן, היה זה. ואת פונה לניר, מה קורה בעולם הבנייה? איך עושים את זה היום? בעולם הבנייה, אני אנסה להתחבר למה שעורך הדין טליה אמרה, קודם כל זה מאוד חשוב שיעשו את זה. א', זה צורך קיומי, כמו שאנחנו רואים, וכמובן במידה, השאלה היא, במדינת ישראל תהיה רעידת אדמה, השאלה היא לא אם, היא תהיה. אחרי שהיא יבוא לנו זה. יבוא זה. אז אנחנו צריכים לדאוג שבמדינת ישראל המבנים יהיו עמידים על פי תקן יהודי שקיים במדינת ישראל. מ-1981 קיים התקן הזה, שהמבנים יהיו עמידים לרעידות אדמה. כן. מדברים על להאריך, כי אני אומרת, התקן של המבנים 81, צריכים להאריך את זה ל-92, זה הצעת החוק התלויה ועומדת, כי אנחנו חלפו שנים מה שאני אומרת, התמ"א... כמובן שהכל השתנה, אבל במשך השנים למדו הרבה, ויש המון מבנים שהם לא עמידים לרעידות אדמה, בטח ובטח בדרגות שאנחנו מדברים עליהן במדינת ישראל. ואני מסתכל עכשיו מהצד ההנדסי של העניין. אם אנחנו מסתכלים על מבנה שאנחנו במקום 2-3 קומות, שאנחנו נעמיד עכשיו שם, סתם נגיד עכשיו נזורק 10, 8, 9 קומות, אנחנו צריכים גם לעשות את כל מה שמסביב. וזה אומר בעצם כל האינסטלציה, ביוב, מקומות חניה. כל התשתיות. כל התשתיות, זה מאוד מאוד חשוב, כי מה שאנחנו... צורכי ציבוריות, אני יוצא מנקודת הנחה, ממש. אני יוצא מנקודת הנחה שכל הסיפור הזה בעצם הוא זה שתוקע, כי הרצון הוא באמת, ואני יודע את זה גם מיזמים וגם מהמחוקקים מה שנקרא, רוצים לקדם ולצמצם את כל הבירוקרטיה, גם בתחום הבטיחות אגב, רוצים לצמצם כמה שיותר מהר, לתת אישורים לבנייה. העניין הוא שלא יודעים מה לעשות עם כל מה שעושה, מה שבעצם יוצר את כל ההשלכות
והתופעות לוואי שזה יכול ליצור, כמו פקקים, כמו נגיד תחבורה, אני לא אגיד פקקים, תחבורה, ביוב, כל הדבר הזה, תשתיות יוצר עומס גדול על תשתיות קיימות ומאוד ישנות במדינת ישראל. בטח ובטח שאנחנו מדברים באזור המרכז, אנחנו רואים את זה נגיד בכל ההצפות שקיימות בחורפים, ואפשר להעריך ולדבר על זה עוד שעות על הדבר הזה. בעצם מה שאתה אומר ומה שאתה אומרת, החקיקה לכאורה הסדירה, אבל בפרקטיקה לא קרה שום דבר. התקופה האחרונה גם אפיינה אותנו נושא עצירת בנייה. אם היה קרוב ל100,000 פועלים פלסטינאים שהם העובדים זרים שברחו מהארץ, אני יודע שמעט מאוד חברות ישראליות המשיכו לעבוד כי העובדים שלהם ישראלים, וגם זה בחצי קלאץ', כי העובדים הם בדרך כלל מגויסים חלקם הם ערבים ישראלים שפחדו להסתובב, לא רוצה לספר לכם כמה דברים ששמעתי, ואז עובדים. ודווקא אותך בועז מאוד מעניין אותי הדבר הזה, כי אתה מלווה עסקאות של יד ראשונה ויד שנייה, אבל פה פתאום אני מזהה את כל הדבר הזה שנקרא עיכוב במסירה. בטח. ואז יבוא הקבלן ויוציא פורס מז'ור. בדיוק דיברנו על זה. קודם כל נכון. אני אתייחס גם לזה. מה שאני רוצה להגיד לגבי מה שקרה פה בעצם באותה תקופה, קרו קודם כל המון דברים, ואתם יודעים, אני ברמה האישית, מישהו במעלית נכנס ושאל אותי, מה נשמע, איך אתה? לא ידעתי מה לענות. הייתה לי שאלה שבאמת לא ידעתי מה לענות. איך אני? אז באופן כללי אם פותחים את המילון או כל דבר ומחפשים מנעד רגשות, אני הכל, יש לנו הכל עכשיו. פחד וחשש ואמונה וגאווה וגאולה ואימה ורצון ללמוד משם. מבולבלים. ובייחוד מבולבלים. אז אני חושב שלא רק אנחנו מבולבלים, זה לא רק אנחנו. הרי בסופו של דבר אני כבן אדם, אם אני מתעסק בתחום הנדל"ן, אתה כבן אדם, אנחנו עדיין בני אדם, אנחנו עדיין צרכנים של, גם אם אנחנו מתעסקים בדברים כאלה אחרים, ולכן אנחנו משפיעים על מעגל השוק. ברגע שאנחנו משפיעים על מעגל השוק, אנחנו בוודאי ובוודאי גם יכולים לקחת בחשבון את אותם דירות שנמסרו, את אותם דירות שהעתידות היו להימסר, את אותם תאריכים שבעצם היו צריכים להגיע והגיעו, ולא נמסרה בהם הדירה. אבל, דבר מאוד מאוד חשוב צריך לקחת בחשבון. יש הבדל אדיר. קודם כל בשביל לקבל פטור, או יותר נכון בשביל לקבל הערכה, extension, או להגיד שזה פורס מז'ור, או להגיד שזה כוח עליון, במלחמה במדינת ישראל, וכמו שהיה לנו קודם, וגם במבצעים קודם, וגם הסיפור על זה, צריך לקבל אישור. יש אישור של משרד הביטחון. יש אישור של משרד הביטחון שהעסק נפגע באותה מסירה, ספציפית לדיירים. לא מקבלים אותו. מקבלים אותו, ניתן לבקש את הערכה מ-X ל-Y. אתם תראו את זה גם במערכות הקודמות. עושים את זה באופן גורף? לא עושים את זה כמעט תמיד. תכף אני אסביר גם למה. לא עושים את זה באופן גורף. יש פנייה, אבל, דרך אגב, לא נעשו פניות בקשר לחרבות ברזל. היו פניות בקשר לקורונה? גם לקורונה וגם לא, קורונה זה משרד הבריאות, זה משרד הביטחון. משרד הביטחון. הוא צריך להגיש בקשה פורמלית, לאשר אותה, ואז רק בכפוף לאישור של משרד הביטחון שזה פורס מז'ור, בכוח עליון, אתה מקבל את הערכה, ואתה לא חייב בפיצוי לדיירים. לא רק זה, אתה גם צריך, בפיצוי לדייר, אתה גם צריך להוכיח שב-61 ל-10 עבדת רגיל. היית צריך להוכיח. מה עושים הקבלנים? מתגלחים על זה. בוא נכניס את זה. הרי כבר לא מסרתי, והייתה לי בעיה, והריביות עלו, והיו לי עובדים כאלה, ולא היו לי עובדים כאלה, ואני כבר הייתי צריך לקבל את הדירה ב10/10, לשם הדוגמה. אם אני כרוכש דירה מקבלן, דרך אגב, אנחנו פחות מדברים עליהם, שנייה כמובן, אנחנו יותר מדברים פה על קבלנים, אני לא יודע אם מי שנכנס או לא נכנס, מבין שהמצב פשוט מאוד בעייתי, 62, אם שקראת את הסגר האחרון, 62% מחברות הבנייה נמצאות בקשיים תזרימיים. ומינוף, וריביות, וטירוף, זה מתחבר לעמית, וזה מתחבר בדיוק למה שהוא אמר, ולשינויי העדפות. כל עוד הקבלן נמצא והיה בהליך תקין, ומה שהפריע לו זה המלחמה והעובדים שלו לא הגיעו, והוא באמת מאושר ומקבל את הדבר הזה, כוח עליון. כל עוד לא, בוא, אחי הקבלן, אל תתגלח עליי. לגמרי אני אומר את זה. בוא לא נשכח שלקבלן יש תמריץ לסיים, כי אם לא, הוא משלם כסף. אז עכשיו, חלק מהדברים לא תלויים בו, אם זה נמצא לקראת המסירה, זה נמצא... מי כמוך יודע. בטופס 4, אבל דווקא היום יש שינוי בעניין הזה.
איך הדייר שרכש דירה לפני שנה, לא במקרה הטוב, אם לא לפני. כנראה לפני, כמה לפני, כי לפני שנה הוא לא בטוח שהוא רכש, עוד מעט נשאל את זה את מירב. אבל איך הדייר שרכש דירה, ואמור לקבל את הדירה שלו בעוד שנה, כשאנחנו קונים דירה, קונים את זה בפרי סלות, שהקבלן, היזם חלם בלילה. כן, כן, כן. מה הוא יעשה בסוף? כי יבוא הקבלן ויגיד, שמע, מלחמה, יש עיכובים, ולא כולם מכירים את הסיפורים האלה שהוא חייב, וגם הקבלנים אומרים, אין לי כסף לשלם לך עכשיו. יהיה, ציינת שיש 60 ומשהו קבלנים בקשיים. 62% קבלנים בקשיים. בעוד חודשיים שניפגש פה, יהיה 72. חד משמעית. הדבר האחרון שאני בתור רוכש דירה מקבלן, רוצה שהקבלן שלי יפשוט רגל. הדבר האחרון. אז יכול להיות שאני אמצא את עצמי גם מתפשר איתו, אבל טוב, רק שלם לי על חודש שכירות כמקובל, שלם לי רק 25%. מה? טוב, קודם כל, באמת יש בנו את ה... דבר ראשון, נמצא פה חוק. יש לנו את החוק שמדבר על 60 יום עיכוב. אחרי 60 יום עיכוב, יש לנו בעצם פיצוי של חודש וחצי מדמי השכירות המקובלים באזור, ולאחר 8 חודשים, יש להגיד 1.25. אבל, מה שצריך לקחת בחשבון פה, זה לאו דווקא את מערכת החוקים הפרטנית, כי אם אנחנו נעבוד על מערכת, אני אמרתי את זה קודם, אנחנו מתעסקים בליווי עסקאות, אם אנחנו נעבוד על מערכת החוקים הפרטנית, אנחנו נצטרך, לצערי, ואני אומר את זה לצער רב, למצוא את עצמנו מול הקבלן בבית משפט, אם אנחנו לא נמצא, שזה הדבר הנורא ביותר שאני כקונה דירה יכול לבקש לעצמי. אוקיי, לא רק העורך דין שמלווה אותו, אני לא חושב שיש רצון של אף קונה להיכנס ולהגיע להליכים משפטיים, לא ברמת הכסף, לא ברמת הזמן, לא ברמת הרצון לתבוע את הקבלן, ואתם יודעים, גם לא ברמה האובייקטיבית והסובייקטיבית של אותו בן אדם, שאומר, רגע, אבל עכשיו יש לי אחריות של הקבלן, אם אני אכנס פה, מה, הוא לא יטפל בי אחר כך? הוא לא... אנחנו במנעד מאוד מאוד גדול, ולכן, כן, יש יכולת פה לעיכוב, מי שיקבל את האישור זה תהיה בעיה, אני חושב שהבעייתיות הגדולה היא דווקא אלה שאמורים לקבל את הדירות בזמן הקרוב הרבה יותר, בגלל שדווקא בעוד שנה, השאיפה או הרצון או הוויז'ן שלי זה שהדברים יתמתנו, וכן אנשים בעוד שנה יעמדו בזמנים שלהם, למרות שיצטרכו למצוא פתרון. כן, משרד הכלכלה יצטרך למצוא פתרון. 62% קבלנים במצוקה. כן, 62%. 62% זה מה שאומרים פה. זה ילך ויגדל. הם במינוף יתר. ועלויות שיווק. חבל על הזמן. רגע, זה הפתרון של רשם הקבלנים לכל האירוע, לגבי דירות טובה. מה עושים? כרגע אין. יש פתרון? אז בעצם, לא בערפל. בסוף כל הסיפור הזה רובם כן. נופל על הצרכן הפרטי. כל דבר פה נופל על הצרכן הפרטי. כן, הכל נופל. מדינת ישראל נשענת על אזרחיה בלבד. רואים את זה. ראינו את זה. אוקיי, על אזרחיה בלבד. אני דווקא רוצה להפנות עכשיו כרגע למי שאחראית על כל האירוע שהתחיל לפני שנה וחצי בריביות. למירב. שכבר שוק המשכנתאות, מי שבאמת... בשנה וחצי האחרונות... אנחנו בשנה וחצי האחרונות ראינו משהו שלא ראינו... שנים. אני מ-2008, אבל נראה לי ב-2007 הייתה לנו סביבה כזאת. כן. התרגלנו לטוב, התרגלנו... אבל ב-2007 מחירי הדיור היו כאן. היו כאן, בטח, ברור. אז שוב, הריבית עלתה. ונגיד בנק ישראל, שממשיך עכשיו את הקדנציה ועשה עבודה טובה, באמת החליט לבוא ולהעלות את הריבית, באמת לעצור את האינפלציה המטורפת הזאת, האנשים הממוצעים נפגעים מהם הרבה יותר. אתה הולך לסופר, אתה הולך לכל דבר, אתה נפגע ביום-יום. זו המטרה של עליית ריבית. יפה. ובאמת אנחנו רואים שזה מתחיל להתייצב, אנחנו עוד לא ביעד של בנק ישראל, אבל אנחנו רואים שזה קצת מתחיל ככה להתייצב. אז פה, בכלל, כל מערך המשכנתאות קיבל זבנג גדול, שזה כמובן משליך על רוכשי הדירות וכו' וכו'. אבל עדיין יש לנו כל מיני פתרונות. הבנקים באמת פה מגויסים בכל התהליך הזה, אני לא יודעת מה רצית לדייק, אבל כל התהליך הזה של באמת לבוא עכשיו לקראת הלקוחות, ובאמת לבנות אולי קצת אחרת את ההרכבים, את המסלולים, כדי שבעתיד יהיה להם אפשרות באמת למחזר כשהריבית תרד, כי זה ככה. לאורך כל השנים ראינו מע"מ אפס וכל מיני כאלה, שבאמת הריביות עולות ויורדות ומשתנות. עכשיו תדייק לי את השאלה. עכשיו, איך אם אני רכשתי דירה. יפה. כנראה שהיום לרכוש דירה יהיה לי קשה, לא בטוח, אבל אני צריך לקחת את המשכנתא עכשיו.
אם אני רוכש דירה, נניח מקבלן, אז יש לנו את כל ה-20-80, 10-90. נכון, אבל יש את האם לשלם משכנתה או לקחת הצמדה, זאת אומרת, הצמדה לתשומות הבנייה. בדיוק, אבל נניח הלכתי, מצאתי את חלקם הגדול מהקבלנים. נכון, לא כולם. מעמיסים את זה, מעמיסים את זה. בסדר, משכללים, מה עדיף? אבל נניח פניתי לעמית ומצא לי דירה נהדרת, ואני יודע שזה הדירה שאני רוצה לגור בזה. גם הזדמנות, היום מי שמוכר ביד שנייה כנראה הוא צריך למכור או כאלה דברים. נכון. ואני כן צריך להיכנס לעסקה ולמימון בטווח הקרוב. לא, אין לי זמן לחכות שהריבית תרד מתישהו. ברור. מה אני צריך לעשות מבחינת המשכנתא, מבחינת ההרכב של המשכנתא? יפה. זה סופר חשוב. אני רואה עוד ועוד יועצים באמת, ובאמת עם כל השיח שיש לנו, אנחנו משלבים כמה שיותר מסלולים שהם נזילים, שיהיה לנו אפשרות לצאת עם כמה שפחות כנסות, עם כמה שפחות, זאת אומרת, עם כמה שיותר נקודות שינוי, שנוכל באמת בעוד שנה-שנתיים לבוא ולמחזר את המשכנתא. אז הבנייה היא סופר חשובה במיוחד בימים אלה, ואנחנו מיידעים את הלקוחות. קחו בחשבון, זאת לא משכנתא ל-30 שנה, עוד שנה-שנתיים אנחנו נעשה איזשהו שינוי כזה או אחר. זה מהבחינה הזאת. מעבר לזה שעדיין יש מסלולים היום שכולם נערו לקחת את הפריים, הגדילו את הפריים לשני שליש, אז המון יועצים שבאמת העמיסו, שזה היה פשוט... קטסטרופה. העמיסו, כי זה היה זול. בסופו של דבר, הבנק עוסק מסחרי, הבנק רוצה שאנחנו נבוא אליו. ביום שהוציאו את הדבר הזה, אני רציתי לתבוע מבנק ישראל 3 ימים של עבודה על כמות הטלפונים שהסברתי לקוחות כמה זה לא. למה לא לעשות את זה? תראה, זה היה מאוד מפתה, ריבית מאוד זולה, וכל השנים, 10 שנים, לא ראינו משהו אחר, אז כאילו, אתה יודע, אבל לא להבין את ההשלכות של הדבר הזה. רגע, אז היום מומלץ לקבע, מה היית ממליצה אז לקבע? היום אני יותר לחלק את העוגה באיזה פנים? כן, משתנות כל 2, כל 5, לא צמודות מדד, כמובן כל מי שמצמיד למדד, המדד, אתה רואה חובות שעלו וקרן שעלתה בצורה משמעותית, אז כן, שלף את המשתנות יותר, לשים אחוזים מאוד קטנים. יש לי לקוח עכשיו, דוקטור בבית חולים, שהתעקש, הוא אומר לי, הפריים ירד, אני רוצה שתכניסי לי כמה שכאילו, אז הסברנו את הדברים, ושהדברים בשקיפות מלאה, זה ברור שאנחנו מתאימים את זה ללקוח. אחי, עולם השמאות. אני כבר שמעתי לקוחות שהשמיים מגיע אליהם, אז הוא אומר, יש את המחיר לפני השביעי ואחרי השביעי. למרות שאני מסבירה להם שזה מסתכלים אחורה, לא מסתכלים כל כך. טוב, אז אפשר להבדיל את הדירות שנמצאות על המדף, דירות שמחירן בסכומים יחסית נמוכים, אם אנחנו מדברים על גוש דן, אז דירות של בין 1.5 מיליון ל2.5 מיליון שקל, במיוחד שיש להם אופק של התחדשות עירונית, אז פה הביקושים עדיין קשיחים, המחירים יורדים אבל בשוליים, ואני רואה המון אנשים שהולכים לכיוון הזה. יחסית, המשכנתא עדיין נמוכה, יש את הטון עצמי, דירה שנייה או דירה ראשונה, והמחירים בדירות האלה הם עדיין, השינויים הם מינוריים יחסית. אנחנו רואים שינויים בדירות חדשות במחירים יותר גבוהים. אנחנו מדברים על דירות של 3, 4 ו5 בצפונה, שאר המחירים, הביקושים, קשה לאנשים לשלם את הכסף. המשכנתא עלתה ב-2,000, 3,000, 5,000 שקל על אותו 1.5 מיליון שקל שלקחנו, אז זה כבר מורגש מאוד בכיס, והמחירים של הדירות האלה, של דירות יותר יקרות ויותר באזורי הביקוש, אבל של דירות יותר גדולות, קשה מאוד לקבלנים למכור אותם, ופה יש המון באים לקראת הקונים, אם זה במסלול של 20-80, ואז נותנים משכנתא יותר מוזלת, קצת שדרוגים, הקבלנים מאוד רוצים למכור, והביקושים לדירות האלה נפגעו מאוד, ויש ירידה, בפתח תקווה למשל, דירות 4 חדרים, נפתחו ב10% לפחות, תל אביב ודירות יוקרה גם נפתחו, כבר לא מדברים על 70-80 אלף שקל למטר, היום הרבה פחות. אז אנחנו רואים את ההבדל בין הדירות הזולות יותר, עם אופק להתחדשות עירונית, ששם הביקושים עדיין, כולם מחפשים את הדירות האלה, כי אומרים עוד 5 שנים יהיה לנו דירה עם ממ"ד, קבל עוד 12 מטר, אז הדירות האלה הן מאוד מבוקשות, המחירים שלהם עדיין שומרים, עדיין, זאת אומרת, יש ירידה יחסית מינורית, ובדירות שהן יקרות יותר, אז המחירים
שם יותר קשה למצוא קונה, והדירות נמצאות על המדף הרבה יותר זמן. מעניין אותי איך יהיה ב-15 לחודש שיפרסמו את המדדים ואת השינויים של מחירי הדיור, כי הם כבר התייחסו לתקופת המלחמה. הם כבר ממש, כי המדד האחרון לא ממש שיקף את ה... לא, זה לא היה מספיק. לגבי משכנתאות, באמת אם אנחנו רואים ב-2022-2021 היקף של כ10 מיליארד שקל לחודש משכנתאות, אז ב-2023 ירדנו ל6 מיליארד שקל, ואחרי השביעי אנחנו רואים הרבה משכנתאות של השקעות, של שיפוצים, בנקים נותנים משכנתאות, אבל יותר... יותר איחוד הלוואות, משלמים, אנשים לוקחים משכנתא. מסכים איתי כמות הטלפונים שקיבלה מכל מיני בנקאים שפעם היא עבדה איתם. וואו, רודפים אחריו. מה זה עושים? המשכנתא בואי תעבדי, אני בואי נהנית אני שלפני שנה היית צריכה לקחת 3 ימים. לא, כן, אבל... חוקי המשחק השתנו. אני רוצה דווקא לחזור ליאנה, ויש לי משהו, שאלה שמעניינת אותי. כנראה שהרבה אנשים בזמן האחרון, בשנה וחצי האחרונות, יותר מתקשים בשיפור דיור. אנשים שבוא ניקח, יש להם בית פרטי שקנו את עצמות קרקע, או את הדו-משפחתי, והם פתאום המשפחה התרחבה, ומבינים שלמכור ולקנות חדש, יש לנו גם את עולם המיסוי, שהוא מאוד יקר, מספיק שהוא מכר וקנה, הוא עדיין, נקנה ב6 מיליון שקל, יש לו כמה מס רכישה? דלתא של מיליון 200, 150, 170. לא, אני מדבר על המס רכישה על דירה יחידה. 170 בערך. קרוב ל-170. 170, נגיד 5 מיליון זה 130. איך הם היום עושים את השינויים ואיך הם עושים את זה בשביל לשפר את החיים שלהם בנכס הקיים? איך עושים את זה? יש לי לקוחה דווקא ממודיעין שיש לה דירה 3-4 חדרים ומשפחה התרחבה, והם פשוט משנים, הולכים עשו את כל החשבונות למכור, לקנות וזה, אמרו שלא, אנחנו מחליטים להישאר. עשינו בדיקה עם עירייה לגבי שינוי תב"ע להגדלת אחוזי בנייה לדירה שלהם, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות. התחלנו כבר את הפרויקט הזה. נקודתית? בבית שלהם? באמת? וחיים אישר? הוא אישר פה תב"ע נקודתית? את מי? העירייה פה אישרה תב"ע נקודתית? היא אמרה לבניין בתוך העיר? כן. לבית פרטי. מדהים. לא לבית פרטי. לא פרטי, זה מה שהיא אומרת. עניין, מדהים. איפה? רגע, באיזה קומה זה? קומת קרקע, קומת קרקע. הרחוב... לא משנה. להפוך מצמוד קרקע לדרך. אני אגיד לך איך עושים את זה. לא. יש לנו כבר מבנה שהוא קיים. יותר מ-15 קומות שם. ואני לא מתקן. בנייה חדשה לגמרי. מה, זה קייזר? זה קייזר? לא זוכרת. אחרי זה תחליפו רשמים את הספר. לא, נורא מעניין אותי איפה, כי אני מכיר את זה. אנחנו הולכים, בדקנו, עשינו את כל הבדיקות בעירייה והכל, אמרו לנו שכן, אפשר לעשות... כאילו השכנים מוותרים על השטח של הממ"ד שלהם, משהו כזה, נכון? לא, זה הריסה בבנייה? לא, אנחנו עושים תוספת אחוזי בנייה לדירה ספציפית. והיא באה על חשבון יתר הדיירים? לא, הם יכולים כל אחד... גם אמרנו להם, אם אתם רוצים להשתתף, בואו, תיכנסו איתנו, נעשה לכולם. אין כאלה כל כך הרבה, יש 1-2, אז זה מה שאנחנו עושים. הפתרון של לקחת ובנייה כזאת, נניח תעלה להם 200,000 שקל? נכון, ועוד אישורים שהם די יקרים גם. מאשר לעבור ועוד מיליון שקל להוסיף. לצורך העניין. מאשר בדיוק רק המיסוי מסביב וכל הדברים האלה. והם נשארים באותו מקום, באותה סביבה. עדיין משתלם להם, עשו את כל החישובים והכל, עדיין משתלם להם להרחיב את הדירה בעצם, מי שלהחליף, למכור או משהו כזה. זה ייקח זמן להכין תב"ע, לאשר אותה, אני רוצה להגיד שמבחינת העדפות, מבחינת אנשים, קודם כל זה מדהים אותי מה שאמרת, וזה ממש מעניין אותי. גם זה באמת משהו שלא הכרתי באופן פרטני לדירה. דבר שאני רוצה להגיד שבאופן כללי מה שקורה במדינת ישראל זה פתרון אדיר, מה שאמרת, כי באופן כללי תמיד במדינת ישראל... אתה יכול להסביר לנו את הפתרון? סליחה, אני לא... כן, יאנה דיברה כרגע על הגדלת זכויות בנייה או תוספת זכויות בנייה נקודתיות בתב"ע נקודתית לדירה ספציפית בבית משותף, שזה משמעותי, זה משהו יפה. זה דבר מאוד יפה. אבל יש פה גם ענייני קניינים, אתה יכול להצמיד, הוא לא יכול... בוודאי, ויש לנו גם ענייני רישום, ואני לא אוכל כל כך לרשום את זה מהר בטאבו. אני קצת... חסות הבניין גם אם זה לא שונה, כאילו, זה לא נראה טוב. לא נראה טוב בעין.
לא. אבל העניין הוא שזה פתרון, אתה שאלת את זה, אני חושב שזה פתרון מדהים, הדבר הזה. אנחנו מתעסקים בתכנון וליווי עסקאות שאנחנו מתכננים ומלווים עסקה. אנחנו מבינים שבמרבית המקרים, לא פחות, אולי יותר מ-50% מהמקרים, אני אומר לאנשים לא, מאשר כן. אנשים קופצים על הקופית, אנשים קונים דירות שלא ביכולת שלהם, אנשים מנסים את עצמם לדעת, אנשים לוקחים משכנתאות לא באופן מושכל. אז זו העבודה שלי, כביכול צוחקים עליי ואומרים לי, אבל חבר'ה, זה טעות. פתרון, כמו שיאנה אמרה כרגע, הוא פתרון מדהים לאוכלוסייה רבה מאוד בארץ. זה יכול לפתור בעיה של משפחה שגדלה, זה יכול לפתור בעיה של אנשים שהגיע, זה יכול לפתור איחוד. תשמעו, יש גם זוגות שמתגרשים ומתאחדים. יש ילד, גבר בא עם X ילדים ואישה בא עם Y ילדים, זה פתרון אדיר. ילד מתבגר, רוצה פתאום זה. הוא חוסך את מס השבח בהנחה והוא קיים, הוא חוסך את היטל ההשבחה למרות שיהיה לי היטל ההשבחה. בסדר, אבל זה המון. נקודתית זה מדהים, מדהים. אני אוהב את זה. בוא נדבר על הוועדות, הן גם צריכות לתרום ולתמוך בזה. אין ברירה. כי המבנה הוא לא יהיה סימטרי. נכון, חזות והכל. אנחנו לא יוצאים מהמסגרת של הבנייה הקיימת, לא יוצאים. אנחנו מוסיפים משהו. בגלל שבטח יש שם משהו פתוח, סגור למעלה. יש גם את התת-קרקעי קצת, אנחנו פותחים שם ואז יש אופציה לחלון. מצד אחד זה כאב ראש, אבל מצד שני, זה פתרון מדהים. אחלה פתרון. הוא בר שימוש. יצירתי מאוד. האמת זה משהו חדש לגמרי. לא ציפיתי שהם ילכו על זה, כי זה אני אספר הליך. לך שיש לי שכן בקומת קרקע, שהם לפני 12 שנה, המשפחה, ההיריון השלישי זה היה שלישייה. וואו. זה מזוג שאמור להיות פלוס 3 וזוג שאמור להיות פלוס 5. מ-20 ל-100. זה עכשיו המשכורות לא משתנות, זה רק להביא עוד מטפלות. קטסטרופה. והם כן עשו כזה דבר. כן. באזורי ביקוש בתל אביב וכן. בכפר סבא עשו את זה. למה שאלתי על הממ"ד? אני זוכר שאנחנו חתמנו להם, כאילו אנחנו מוותרים במרכאות על השטח של הממ"ד. חלק ברכוש המשותף. כי הממ"ד הוא לא נחשב, לא יודע בדיוק. אז שם כנראה היו כבר זכויות בנייה לממש אותם. ואצלנו אין את הזכויות בנייה. אנחנו מוסיפים את הזכויות בנייה ואחרי זה מרחיבים. לא לקחנו שטח מאף אחד. טליה, את רואה איזה מתקדם כאלה דברים? יותר ויותר שאנחנו פתאום... כאן יאנה זרקה לנו פתרון. תראה, זה בדיוק אני מתחברת למה שבועז אמר לגבי אחריות גם של מייצג של עורך דין. הוא אמר משהו מאוד מאוד יפה ומאוד מאוד התחברתי אליו. אני אומר יותר לא מאשר כן. כי אני חושבת שהאחריות של עורך דין או של כל המקצוע, של יועץ משכנתאות, זה לבוא לקחת אחריות על הכוח שלו ולשקף לו. במצב שאנחנו נמצאים עם המינוף האדיר, שאנשים לקחו כמו פיתויות אחרי הגשם, הלוואות שנתנו להם בלי שום, בלי מעצור, בלי קריטריונים. היום הם נמצאים במצב של בעלי המשכנתאות, שהמשכנתה עלתה להם ב-30%. והם פתוחים עם עוד מיליון חובות. והאוטו שהם לקחו את והרכב שנתנו אותך. והמשכורת ששני שכירים, נזכרת יום שעכשיו. שאנשים על הנגיעה לקסקס. על הקסקס. חיים על קדים. כמו שהקבלנים עכשיו, 62% מהנתון של היזמים צפויים להיכנס למצב של חדלות פירעון. ככה גם האנשים, זה ככה, זה דקה, זה הליכה משם. והם יודעים את זה. היום, הם יודעים את זה. יש שם מכל הכוח? שתפקיד, אני חושבת שמה שיאנה אמרה, כי אנשים צריכים היום להבין שיש לזה השלכות, להחלטות האלה יש השלכות, ולכן צריך באמת לשבת ולדייק מה אני מסוגל, מה אני יכול. יאנה מקודם שאלנו אותה לגבי תוכניות, לגבי, אני אומרת, מסלול מקוצר של בניית ממ"ד ולא מסלול של רישוי, שיש לו עלויות של כ-200,000 שקלים. זה יפה וזה נפלא, אבל זה מסלול לעשירים. אנחנו מדברים כאן על הרוב. אנחנו מדברים במדינת ישראל שיש כמעט 60%, 1.6 מיליון יחידות דיור, ללא מיגונים, ללא ממ"ד או מקלט בארץ. אנשים זה אנשים, רובם זה אנשים מעוטי יכולת, אין להם כסף, אין להם, לא 200,000 שקל, אין להם 20. יש לו קנה דירה חדשה, בדיוק, וחיים במנף, אני רואה משלים במשכנתה בדוחק על אחת כמה וכמה. בשלב הזה שהריביות הפכו מטאוריות. ואת העניין הזה, כן צריך להבין, המדינה צריכה לקחת אחריות.
ואני אומרת, במערכת הבחירות הקודמת, לדעתי, ב-2018 אמר אז אבי דיכטר או אמיר פרץ, ממ"ד לכל אזרח, זה היה איזה סלוגן של הבחירות. אבל זה היה מחשב לכל אזרח. התחילו גם את זה, נכון. מחשב לכל תלמיד. עכשיו הוא ממשיך מינוס לכל אזרח. אני אומרת, ממ"ד לכל אזרח. והיום אתה מבין שאנשים צריכים לקחת אחריות, המדינה הזאת צריכה לקדם, כמו שדיברנו גם על בירוקרטיה, על סחבת, יש סחבת, אנשים אין להם יכולת כלכלית, צריך לבוא ולקצר את התהליכים, לקצר את המהלכים, והיום אני חושבת שכן אנשים הפנימו, אני חוזרת למה שהתחלתי בתחילת השאלות שלי, אנשים כן הפנימו, הם הבינו היום לעשות ממ"ד בבית זה פריבילגיה, הם כבר לא מתקשקשים איתך על עוד מטר, 2 מטר, עוד מענק, עוד... מה זה גם חדר עבודה וחדר נוסף? לא, עושה חיים לחיים, אישית, זה בסכנה. ואני לא יודע, אתם יודעים, פחות או יותר אם אנחנו נלך אחורה, סליחה אב, אבל כמה ילדים גדלתם בחדר שהיית ילד? זה לא אותו דבר. אני אפתיע אותך, אנחנו 6 ילדים היום. זה לא אותו דבר. רק 2.5 חדרים. ממש לא אותו דבר. ברוך השם. לא תכננתי את השאלה הזאת מראש, אבל אנחנו כנראה שצריכים קצת לרדת מהפעולה. לא, אבל אנחנו רואים גם מצמצמי דירות דווקא. אנחנו מתחילים לראות... זה יותר במסחרים. זה יותר במסחרים, מבחינת משרדים. יש גיל מסוים. עכשיו יש לנו לקוחה שאנחנו מלווים. יש גיל מסוים. אני דווקא רוצה לשאול את ניר, אתם גם מלווים משקיעים. ועד אפריל 22 שהרביעיות היו משקיעים. חגיגה. חגיגה. והיום שאני לוקח את עולם המשקיעים, אפשר לחלק את עולם המשקיעים לשתיים, יש את המשקיעים הקטנים, דירות של עד 1,000,000 שקלים, בדרך כלל זה יכול להיות באר שבע, דימונה, חיפה, צפון בדיוק, לא באזור הזה. יש את המשקיעים היותר קטנים. אני רוצה דווקא לדבר על המשקיעים היותר קטנים. הדר בחיפה, אני חושב 50% מהם זה משקיעים, אם לא יותר. אין שם ממ"דים, חוץ מבכניסה לבניינים שיש בטונדות מזוינות כאלה, מלפני... ימים ימימה. מה האחריות של אותם... איך מקדמו את זה? כי אם אני בעל נכס בחיפה ואין לי ממ"ד, אני צריך לדאוג לדיירת שלי. כן, זה נכון, האמת שזאת שאלה משפטית, קשה לי לענות עליה. לא, אני לא שואל את השאלה משפטית, אבל איך מקדמים בכאלה מקומות, כי זה בניינים של הממשלה. יש 2 סוגי השקעה, שזה בעצם הגדלת הון ותשואה. התשואה היום היא... בדרך כלל אתה נותן יותר כסף. מה שמאוד מחבר אותי למה שאמרתם, שאני קיבלתי את המכה שלי, אני אלך קצת אחורה, בקורונה. אף אחד לא ציפה שדבר כזה יקרה. אף אחד מעולם לא חשב שפתאום יהיה פה איזושהי מגפה. וכל האנשים היו צריכים, פתאום התחילו להצטמק ולא הוציאו כסף לזה, ולא היו עבודות וכולם יצאו לחל"תים. ואז אני אמרתי, אוקיי, אם זה המצב, יכול להיות שיקרו עוד דברים כאלו בעתיד. כמו היום, המלחמה הזאת שנפלה עלינו. וגם פה, פתאום אתה רואה שגם ריבית גבוהה, גם מלחמה, הכל פתאום נאמן. ומה שקורה זה שמשקיעים ששמו את הכסף שלהם, כמובן במשכנתא מאוד מאוד גבוהה, משלמים היום כסף, מוציאים כסף מהכיס שלהם, זאת אומרת, התשואה היא שלילית. בהתאם לזה, כשאתה מחכה לאורך זמן, והכל נהיה מה שנקרא steady flow, הכל נהיה קבוע, במקביל תמיד, בסופו של דבר, אם אנחנו נסתכל מ-1948 עד 2023, המדד הלך, המחירים של הדירות הלכו ועלו. זאת אומרת, מי שיש לו את הכסף היום להשקיע, להשביח, בהתאם לשאלה שאתה שאלת, פשוט ללכת על זה. מחירים יעלו. נקודת ההסתכלות של אנשים פה, זה דווקא תכף ניגע ב-24, אבל באופן כללי, נקודת ההסתכלות של האנשים פה בארץ, זה נקודה של מתי הבועה תתפוצץ, מתי ייפלו פה המחירים, מתי זה ירד. אחד, אני מאוד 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 אשמח שדברים כאלה יקרו. שיהיה ברור, המחירים פה צריכים לרדת. זה קודם כל. אבל יש פה בעיה של ביקוש כבוש, יש פה בעיה של 80,000 יחידות שצריכים, 80,000 יחידות צריכים להיות בנויות בשנה. כדי לעלות רק על ההיצע. זה עכשיו המצב נדרש. אבל אם יהיה רצון, הייתי אפשר להגיד. היום אנחנו בממוצע של קצב 56, אתה צודק. וצריך 70-80. וצריך 80. אני בשנת 2013, תראו קטע, עברו 11 שנים. בשנת 2013 כתבתי שיש פה בעיה של מצוקת דיור, שחסרות 220,000 יחידות דיור. ב-2013.
ואז המדינה אומרת, אין בעיה, ואנחנו ננסה להגדיל את המדינה. תקשיבו, הם לא מקדמים תמה, אין יחידות חדשות. קבלנים לא בונים, אין יחידות חדשות. המחיר למשתכן לא עובד, גורם לאנשים להפך, גורם לאנשים לעשות טעויות. מחיר למשתכן, סליחה, דפק את שוק הנדל"ן, דפק את השוק הזה, לאנשים שאומרים, רגע, אני גר פה, אבל אתם יודעים מה? בוא'נה, זכיתי בדימונה, אולי נקנה בדימונה. אחי, אתה נהיה משקיע לכל דבר, אתה מפספס המון מהדברים, זה לא עובד. דבר שני, יש פה בעיה של ביקושים כבושים. 2008, 2011, דפני ליף, 2014, 2018, 2022, קורונה 2020, 2023. יש ירידה בביקושים, הירידה היא ירידה זמנית בביקושים, היא ירידה זמנית, נקודתית, שתגיע למצב כזה. עכשיו בוא נגיד עוד דבר, אם מישהו מצפה שבאמת תהיה פה איזושהי ירידה של מחירים, ולא איזשהו מיתון קל שייתן לאנשים את היכולת להיכנס לשוק הנדל"ן ולהבין שהשוק הזה בטווח הארוך יעלה, הם לא ייכנסו. והם ימשיכו להגיד ויגידו לי, וואי, איך לא חדש, זוכר שדיברנו לפני 5 שנים? וואו, זוכר שדיברנו לפני 5 שנים? יש משפט מאוד... יש ירידה, למה את תמליץ ללקוח שחושב על לקנות דירה, אתה כן תמליץ או לחתוך דירה? אני גם אמליץ. נדל"ן קונים אתמול. בדיוק. היום הכי טוב לקנות נדל"ן אתמול, והיום השני הכי טוב. ועכשיו יש הזדמנויות. המשפט הכי חזק זה של אריאל שרון, הוא אמר, עדיף להיות על הגלגל. פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה, אבל אתה לפחות בפנים. אתה בפנים. ועוד דבר שאתה בפנים, שמגיעים למצב שאין פה, או שיש פה מעט היצע, וביקוש באזור המרכז שהוא ביקוש גדול, שהוא ביקוש גדול, אנחנו מגיעים למצב מאוד מאוד פשוט של חוסר. ברגע שהחוסר הזה מעמיק, עושים. ולכן, תקשיבו, בשנת 1953 סבא שלי פתח חברה לקבלנות צנרת מים. בסדר? הוא עבד עד סוף שנות ה-90, משהו כזה, והוא עבד, הוא בנה כל מיני בסיסים, ובין היתר הוא גם מתעסק בבנייה שהיא לא רק אינסטלטורית בעניין הזה, לא רק בקבלנות צנרת מים. ואמר לי דבר אחד, אני חושב שהתחלנו לנהל את השיחות האלה שהייתי בבין העשרה, עד שלא יביאו חול מטורקיה כדי לייבש טיפת הים ולבנות, חבר'ה, אחרים לא ידעו. לא ירדו. מה שכן יקרה, זה שיהיה גפים בכל השוק. מי שיוקר בשוק המניות, S&P 500, אי פעם ירד? S&P 500 מעולם לא ירד, הוא עולה 11% בשנה. למה? כי הוא המדד של השוק. כי הוא המנוע של השוק. הנדל"ן אצלנו ומערכת הבנייה היא מנוע של השוק הכלכלי בישראל. היא מחזיקה בנקים, והיא מחזיקה רשויות, והמדינה מקבלת מזה מיסים, ויש עובדים, ויש מתווכים, ויש עורכי דין, ויש שמאים, ויש אדריכלים. כל הגלגל. זה לא נגמר. זה מנוע הצמיחה של השוק. שהמשכורות בארץ הן משכורות גבוהות, יש לאנשים כסף. בוודאי שיהיה. בטח. הרי מה קרה לבועת ההייטק ולמחירים? מה קרה? זה בועה, מה קרה אני אומרת? חלק מהסיבות שהנדל"ן גם יעלה זה נושא השכירויות. כי יש הרבה אנשים, ותסכימו איתי שנוצר פער, כי אם קודם הייתי צריך לקחת משכנתה של, רוצה לספר את המשכנתה המקורית שלי, אבל נניח 1,000,000 שקלים בשביל לקנות דירה של 2 מיליון שקלים והיא מרווחת, היום אני צריך לקחת כנראה משכנתה של 2 מיליון שקלים בשביל לקנות את אותה דירה, כי ההון העצמי לא השתנה. מה קורה בעולם השכירויות התמיד ומה אתה חושב שיקרה? כי יש לנו גם יש לנו כמה דברים שקורים כרגע. מצד אחד יש לנו הרבה מהאזור הלא בטוח צפון דרום. זה נורא נורא טריקי. למרות שהיא זמנית, אני חושב. מה, הגירה מחו"ל בגלל גל האנטישמיות? כן. אני יכול להגיד... זה מדברים על זה. זה... לא זמני בכלל. כמו שהייתה עלייה מצרפת לפני כמה שנים. אני אומרת, גל האנטישמיות, מה שקרה, הקטע של השכירויות בתל אביב, במרכז תל אביב, באזורי הביקוש הכי קשיחים בארץ, נגדיר את זה ככה, בחודשיים האחרונים חווה טלטלה מקצה לקצה. טלטלה מטורפת, לא? ממש לא. דירות שהיינו מסכימים ב10,000 שקל, מוסכות אותם ב7,000 שקל. מה הסיבה? מה הסיבה? הרבה מאוד, אני חושב שהרבה מאוד פשוט בחוסר ביטחון, בחוסר ודאות. חלקם... יכול להיות סולידריות? כי לפני שנה... לא, במרכז תל אביב אין סולידריות.
הסופרים. אין סולידריות במרכז תל אביב. מורידים. נווה צדק, שזה היה, אני אומרת, הכוח של הסופרים. זה היה דירות שהיו מתווכחים עליהן, שהיו מושכרות, שסוכנים שהיו מזכירים ביום, שהיו עומדים בתור 20 ועושים להם אודישנים הבעלים. נכון, נגמר הסיפור. לחלוטין, נגמר הסיפור. אני אומר לבעלים, אומרים בן אדם יכול לעמוד בשכירות, אתה תיקח אותו, ואתה תרד במחיר, ואין לך ברירה, ומאזן הכוחות השתנה מקצה לקצה. זה המצב. בגלל זה, אפרופו, בדירות להשקעה, זה כן משפיע כרגע באזור תל אביב. אנשים מסתכלים, כביכול, למרות שגם התשואה לפני כן לא הייתה גבוהה, אבל בן אדם אומר, רגע, קיבלתי 10,000 שקל, היום אני מקבל 7,000 שקל, אין לי פה בכלל משחק. אז הם כאילו, הם גם נכנסו לסוג של על הגדר, או שטיפ טיפה הם זזו צפונה ודרומה, מבחינת החיפוש שלהם. אבל הדירות יוקרה, אין שם באמת ירידת מחירים. הדירות, בוא נגיד, מ-15,000 שקלים בצפונה, מושכרות באותו מחיר, כי זה אנשים שיש להם וזה לא מזיז להם. הם רוצים כאן ועכשיו, הם רוצים את זה והם יקבלו את זה, וכשהם רוצים משהו נקודתיים, לא מעניין אותם בכלל. אבל אתם אמרת מקודם שמחירים של בתל אביב, למשל בשכונת נווה צדק, עדיין עומדים על 100,000 שקל לדירה? לא. לא. וגם בסחירויות? בסחירויות יש ירידה... שלנו שלנו פה רכש עכשיו דירה במרינה באשדוד. מה אתם חושבים על אשדוד? מי קנה? מריו. יש לו נוף יפה, אני מאמין, לא? זה מה שחשוב. קיבלת הנחה בידך? הייתה הנחה? ברור, אז זה מה שאני אומרת, זה כמו בלק פריידי עכשיו, החודשיים חד משמעית. אתה גר או להשקעה? לי יש זוג לקוחות. אני מתלבט, יש לי שנתיים באשקלון. כן. 20-80? 20-80? רכשו באשקלון. לא מדליק. אשדוד שיכולים לחלטים לישים שלו טובים. יש שם צדק. יכול לעלות שם דירה, קומה 19. אז כל שעה אני אראה לך אחר כך מתנות. יותר מזה אני אגיד לך, אבל זה עוד משפט של וינסטון צ'רצ'יל. העולם אתה בטוח משבר טוב. רגע, בוא, אני לא... כן? הזכרת אשקלון, והיא כמובן מטווחת עכשיו הרבה מאוד. ההפך, זו ההזדמנות. לשים יד על דירה. עם כל משמעית. וינסטון צ'רצ'יל בתקופת מלחמת העולם השנייה אמר, לעולם לא לבזבז משבר טוב, וזה אומר שברגע שיש משבר, זה המקום שמשקיע חכם קונה. יכול להיכנס. זה כמו שאתה קונה דולרים שהדולר נמוך, הוא נכנס למניות שהשוק למטה, למרות שגם פה אף אחד לא מפתיע. למרות שעכשיו אין עדיין ודאיות. פעמת למעלה. היום 242 דולר, תראו. טוב, חברים, אני חושב שאנחנו נתחיל לעשות איזשהו סוג של סבב סיכום. דווקא הייתי שמח להתחיל אותו מהצד השני הפעם. מה יקרה עם הריביות? טוב, שאלת המיליון דולר. אם אתם שואלים אותי, קודם כל התחזיות באמת שאנחנו נראה כבר ברבעון הראשון איזושהי ירידה. גם מנהלי סניפים וכל מיני כאלה מדברים על באמת החודשיים האלה שיבחן ונראה את המדדים. וכמובן את החלטות הריבית הקרובות. שוב, צריך להיות קצת עם אורך רוח, לחכות עוד קצת ולראות, וזה בטח, אני מאמינה שהשיקולים יהיו נכונים. אני מאמרת על פברואר כזה, אבל גם לא ירידה פתאום באחוז, אנשים חושבים זה יראה. זה יראה בטיפין בצורה, כי בנק ישראל עדיין... משכנתה, עכשיו או לחכות קצת? לקחת, אבל לנהל אותה נכון. זאת אומרת, לבנות אותה בצורה חכמה, שבעתיד אנחנו נמחזר אותה. זה בסדר, כי באמת, אם יש הזדמנות ועסקה, המשכנתה היא אומנם ל-30 שנה או 20 שנה, לא משנה, אבל אפשר כל רגע נתון לשפצר אותה, לשנות אותה, לשפר אותה. בגלל שאת המחיר אנחנו נקבל בכוח, ואת הריבית אנחנו נוריד. ההמלצה שלנו תמיד כל שנה שנתיים לעשות בדיקה. חד משמעית. הרווח עושים בהתחלה. מה עמדתך, מה הסיכום שלך לבוקר זה? קודם כל אני קצת פחות אופטימי ממרב, אני חייב לציין, אני מסתכל על שוק העולמי, ישראל היא סוג של נגזרת בשוק העולמי, בשוק העולמי באירופה ובארצות הברית, החוזים מצביעים על זה שלקראת אפריל יתחילו לרדת הריביות, וזה אומר שבעצם, זה אחת הסיבות אגב שהדולר נחלש בתקופה האחרונה. אם אני מסתכל על שוק הדיור מבחינת מחירים, לדעתי, ושוב, אנחנו יודעים למי נקרא,
אבל כמו שאני רואה את זה היום, המחירים יעלו, ויעלו אפילו בצורה כזאת מאוד מאוד חזקה. אני מדבר עכשיו בצורה מאוד מאוד כללית, אני לא עושה זום אין לכל עיר. אבל זאת דעתי ועמדתי, כי זה מצרך, זה מוצר צריכה בסיסי. כולנו מחפשים קורת גג אחת, קורת גג נקרא לזה, ואנחנו צריכים מקום לגור בו, וכמו שדיברנו מקודם, נבנים מעט מאוד דירות מול ביקוש אדיר, וזה הולך ויגדל עם השנים. זאת דעתי. טוב, אז כפי שהתחלתי, אמרתי שממד היום לכל דייר במצב שאחרי אירועי 7 לאוקטובר זה כבר לא פריבילגיה, לצורך השעה. ואני רואה שיש הפנמה. אירועי 7 לאוקטובר עיקו גלים ותדהמה בקרב האנשים. כל מי שיושב על הגדר, חשש, אמר נסחוט כאן עוד מטר, עוד 2 מיזם, הבין ש-no more, שהוא חייב לעשות מעשה, אם לא, הוא ימצא את עצמו, בוא נאמר, מחוץ לתמונה, ועם, אני אומרת, רקטה באמצע הבית. אני חושבת שהיום, לאור המצב, כן יש הענות, אנחנו נמצאים במצב ש1.6 מיליון בתי אב ללא ממ"ד, כל אלו מתחילים להתעורר. כדי שהעניין הזה יזוז, אני עוד פעם חוזרת לעניין של הרשויות. עדיין יש כאן סחבת מהותית ברשויות. רגולציה. ממש, הרגולציה, כמה שהיה הרגולציה, אני אומרת, לקידום קיצור זמני ההיתרים, היא בפרקטיקה, היא לא נעשית. יש היום רצון אדיר מצד בעלי הדירות, נציגויות, לבוא ולקדם התחדשות עירונית, ואני חושבת שהמדינה צריכה לדחוף את העניין הזה, והיום האנשים הרבה יותר בשלים משהו בעבר. הם מבינים שההתחדשות עירונית הממ"ד זה לא לצורך שדרוג הדירה ולשפר את הדיור שלהם, אלא זה למנוע רעידת אדמה שהבית לא יקרוס על הראש, או שהטיל מצד שני, אחד מן השניים. הם לא בעיה, דיירים לא בעיה. המדינה היא הבעיה. הדיירים, אני חייבת לדייק את מה שאתה אומר, כי זה לא מדויק, יש דיירים שמבינים... זו אותה מדינה מה7 באוקטובר, לא לשכוח. אנחנו יהודים. זה אותו ניהול, זו אותה מדינה. בדיוק, זו אותה מדינה. אנחנו יהודים, ויהודים תמיד רוצים יותר, אז יש את היהודי, אני אומרת, הסביר, שהנורמלי, שאומר, אני חושב בהיגיון, ויש את היהודים היותר בעייתיים. והיום, כל התמעיל הזה, כל הצד שאנשים שהם היו הסחטנים, ירד, נרגע. זה מה שלא היה, וזה ההשפעה הישירה של אירועי 7 לאוקטובר. אני רוצה להגיד לך משהו שמחזק את זה. במסגרת הסיכום שלך. במסגרת הסיכום שלך. הזכרת, צלמי אותי גם, מה? מה? אני צילמתי את כולך. במסגרת הסיכום שלך. וידאו. ואהבתי שחיליק נורא ואהב לדבר. רגע, שנייה. קודם כל, אם אנחנו מתייחסים לריבית, ואם אנחנו מתייחסים לנדל"ן, אמרתי את זה כבר למחירי הנדל"ן, אמרתי את זה כבר מקודם, הביקוש פה הוא ביקוש כבוש. הביקוש פה הוא ביקוש כבוש, התפוצץ, זה לא יכול להיות, יש לנו פה מספר מאוד מאוד גדול של 80,000 יחידות שצריכות להיבנות בשנה, ובגלל הילודה והריבוי הטבעי, ולכן אני חושב שזה, קודם כל, אנחנו נראה עלייה. מתי אנחנו נראה עלייה ובאיזה היקף זו שאלה? אם מדברים דווקא על תאריכים, אני חושב שאזור מאי, הוא יהיה האזור שבו אנחנו נתחיל להרגיש. אני מסתכל על זה מכמה בחינות. אני לוקח בחשבון את עליית הריבית, ירידת הריבית באזור השליש הראשון. שזה לא יכניס לך גם משקיעים בחזרה. זה יכניס בחזרה משקיעים. יכניס, חד משמעית. זה חד משמעית. אנחנו גם מדברים על הורדת מיסוי, תזכרו שיש דבר כזה. מדברים על הורדת מיסוי, מס הרכישה מ8% חזרה ל5% למשקיעים. דבר שלישי, שברגע שירדו, או ברגע שיגיעו למצב שבו אנשים מבינים שהריבית יורדת, מאי מגיע, או אפריל, שליש הראשון שבו ירדה הריבית, ואנחנו רואים את הירידה הזאת, האביב מגיע. זה עוד תקופה, צריך לקחת לחשבון. הסייקלים של מדינת ישראל הם סייקלים שמעלים את הביקוש לדירות באביב, ומיד לאחר סוף חגי תשרי. ולכן במאי אנחנו נראה ביקוש כבוש לדעתי שעולה, מתפוצץ. אני מניח שהוא יבוא יחד עם ירידה קלה בריבית. אני חושב שגם אם לא תהיה ירידה בריבית, במדינת ישראל, אולי בניגוד לעולם, הביקוש יעלה, הביקוש יישאר, והמחירים ימשיכו לעלות. זה אומר כל אותם קבלנים היום שיש להם מבצעים,
כנראה יורידו את המבצעים בתקופה הזאת, כלומר מי שחושב לעשות 20-80, פטור מדד. למרות שכבר דיברתי עם יועצת משפטית של צרפתי, והיא אמרה לי, אנחנו מעלים. יופי, בטח, השוק קודם כל זה גם שיטה פסיכולוגית נכונה. נכון. זה שיטה פסיכולוגית להאמין בחברה שלך. להיות שונה. השוק בעצם צריך לדעת לתמחר את הדבר הזה, את ההטבות שכרגע מקבלים. כל שוק הנדל"ן, ובין אם מדובר, ובייחוד שמדובר על דירות פרטיות, ולאו דווקא השוק המסחרי, מונע על ידי הקבלנים. once קבלן עושה משהו, השוק הפרטי מגיב למה שעשה הקבלן. הרי ההנחות הגדולות לא מגיעות ישר מפרטיים, הם לא מורידים את המחירים אוטומטיים, מחכים לראות, והרוכשים באים לראות מהי האלטרנטיבה שלי, האם לקנות מעופר דירה יד שנייה, או האם ללכת לצרפתי או למשה או ללוינשטיין או לרובינשטיין או וואטאבר או לדיברי והחברות ולקנות מהם דירה. בדיוק. והעדר מה אומר? שוואנס מתחילה טיפה עליית מחירים, בום! בום! זה מה שיקרה שוב, לצערי הלוואי, ואני אטעה, והלוואי והמחירים פה ירדו, והלוואי יהיה פה תיקון אמיתי, אבל לצערי זה לא יקרה, וזה יפגע באנשים שהכי צריכים בסופו של יום את אותם נכסים. אבי, טוב, אז השמאי שלנו לפורום. אני חושב שצריך להיות פה סינרגיה של מספר גורמים. אנחנו קצת הזנחנו את הפוליטיקה, אני לא אעלה את הפוליטיקה, אבל היא פקטור חשוב מאוד בכל מה שהיה לפני המלחמה, וכל ההפגנות והשינויים הפוליטיים שהיו. אנחנו נמצאים כרגע במלחמה, אנחנו לא יודעים מה יהיו העלויות שלה הסופיות. אולי המיסים דווקא יעלו, כי בעצם אנחנו צריכים לממן את המלחמה. יהיו מבצעים. כל הדיבידנדים שנמצאים בחברה, אתה יודע מה יעשו. ייתנו לנו את המבצעים להוציא אותם. כנראה. אז יש פה עלויות של מלחמה שגם צריכים לבוא בחשבון. אנחנו מדברים על סביבת ריבית מאוד יקרה עדיין. העלויות של הקמת כל דירה עלתה בין 150 ל-200 אלף שקל. אז זה עלות מאוד נכבדה שהקבלנים כמובן ינסו להעמיס את זה כמובן על הרוכשים. ואני דווקא חושב שיכול להיות שיווי משקל חדש בין קונים למוכרים. יכול להיות שהמחירים, הביקושים אכן קשיחים ויעלו, אבל יכול להיות שיהיה שיווי משקל חדש, כי המוכרים גם יצטרכו באיזשהו שלב למכור. נקודת מפגש שונה. נכון, שיווי משקל חדש יהיה לנו, אז יכול להיות שבאמת הביקושים שומרים על מחירים יחסית גבוהים, אבל המוכרים מתחילים כבר להרגיש את הכיס שזה מחיק להם. עלייה של 2,000, 3,000, 4,000 ומעלה במשכנתה לחודש, זה שינוי דרמטי מאוד על כל משק בית, ולכן כנראה שיהיה לנו שיווי משקל חדש, על אף הביקושים שבהחלט כבושים היום. זה המצב. עמית, אתה לדעתי המנוע שלנו, העוגן שלנו, כי תמכרו יותר דירות, יהיה לנו יותר עבודה. כן, הפניות לכאן, סתם. אני לגמרי מרגיש כמו שבועז אמר, אני חושב שבמחצית השנייה של 2024 תהיה עלייה. דובר וכבר מתחילים להרגיש בפרקטיקה שיהודי אירופה חווים גל אנטישמיות חזק מאוד, והם מבועלים יותר מאיתנו, והם באים לפה. לא מגדירים נוערים לפה, כי זה מוגזם, אבל מתחילים כבר להרגיש את הרצון שלהם לשים יד על דירה. מה שאני לפחות מרגיש בתל אביב, כמובן בירושלים, בכל האזורים שקורצים להם. כמובן, עוד פעם, כל זה עניין של ביקוש והיצע, יש תמיד מחסור בדירות, יהיה טיפה יותר ודאות אחרי שהמלחמה תסתיים, הממשלה, סביר להניח, תשתנה, ואנשים חייבים לקנות דירות, זה לא יכול להשתנות. אנשים צריכים לגור, אנשים רוצים שיהיה להם 4 קירות, שיהיה להם שקט. זה הגישה הפולנית. ביטחון, אתה רואה את הצרכים של מסלו, נו, מה הבייסיק? ואני אומר משהו עוד פעם, שכבר דובר במהלך הפאנל, שאני כל פעם הולך וחוזר ואומר את זה, שבאמת אנשים, בבקשה, אל תקפצו מעל הפופיק. אל תקפצו מעל הפופיק. אתם יכולים להתחיל בדירת 2 חדרים, תקנו 2 חדרים, תשתדרגו ל3 חדרים, ויותר, אל תקפצו. לא למנף את עצמכם. כי ליפול מלמעלה זה הכי קל. המשל הכי מצחיק, או הכי זה, קוראים לזה מעגל החיתולים. מעגל החיתולים אומר דבר מאוד פשוט, אתה בחור צעיר, אתה מדבר על דירות ואז נעבור לזה. אתה בחור צעיר ואתה קונה דירה קטנה, ומהדירה הקטנה אתה עולה לבית טיפה יותר גדול, ואם מתמזל מזלך, אז אתה קונה נגיד בית פרטי, ומהבית הפרטי בתור אדם מבוגר אתה חוזר ל3 חדרים. מול הים. לא צריך לעשות את הקפיצה הזאת מהירה מדי.
התפיסה של הזוגות הצעירים צריכה להיות מבוקרת, הקנייה שלהם היא מבוקרת. חבר'ה, אם אתם מתחילים בדירת 3 חדרים, אתם תחזרו ל3 חדרים בקונסטלציה כזו או אחרת, יש מעגל. יש מעגל, יש מעגל, יש מעגל. מעגל החיתולים. אתה צעיר, יש לך מבוגר. מעגל. איך את מסתכלת את הפאנל שלנו? נתת כאן התחלנו איתך יתרונות מאוד מאוד גדולים, אני חושב שהם פרקטיים. פרקטי, הכותרת. אני חושבת שכן כדאי לנצל עכשיו את כל ההזדמנויות של הקלות בהיתרי בנייה, פטור מההיתר, לשבח את הדירות קיימות לחסוך את כל התזוזה והכל, להגדיל את הבית, לשנות אולי תוספת יחידות דיור, תוספת אחוזי בנייה, ואז השבחה, גם ממ"ד זה משביח את הנכס. פתרון מצוין. כלכלית, נהדר. כן. תודה. אני חושב, אם אני אנסה לעשות סוג של סיכום וראייה שלי על כל הדבר הזה, אני חושב שצריכים להיות 3 דברים עיקריים. אחד, כמו שעמית אמר, אבל באמת, פרופורציות. זוג צעיר שמתחתן לא צריך ישר לקנות 4 חדרים, ולא 5 חדרים. אפילו מהייטקיסט ומרוויח להם 50,000 שקל, יש לנו כאלה לקוחות. בסדר, תשמרו, תקנו 2 דירות אולי, חזרו סיכונים. אני חושב, וזה 1. 2, לגבי כל עולם הבנייה, אנחנו כולנו מסכימים שמחירי הנדל"ן לא ירדו. האם הם יעלו בקצב כזה או כזה, הם כן יעלו. אבל אני, בכובע השני שלי, אני רוסניק של איחוד הצלה, ואני הייתי בחודש הראשון של המלחמה, כל בוקר התחלתי בחדר מצב של עיריית כפר סבא, ביחד עם כל הקבינט של עיריית כפר סבא. וכל עיר, אני חושב שזה גם קרה בערים אחרות, כל עיר עבדה בשביל עצמה. אני חושב שאם הרשויות המקומיות לא יחכו שיתנו להם, ייקחו את המושכות לידיים, כמו שהם לקחו פה את כל נושא הביטחון, את כל נושא הרפואה, את כל נושא החינוך, ואמרו, אוקיי, שר חינוך עשוי, אני לא יודע, לא משנה טוב, אבל אני מעדיף שלא, ניהלו את זה לבד ויגידו, אוקיי, אנחנו עכשיו נותנים את ההיתר, עזבו אותי ועדה מקומית, ועדה רשוית, בשביל ממ"דים, כי בסוף, עד שיקבלו את כל ההיתרים האלה, אנחנו שאננים, זה כבר לא יעניין אותנו. אבל אנחנו נהיה נשכח מזה. ואני חושב שהרשויות צריכות לקבל את ההחלטה בפנים ולתת את ההיתרים. יש להם את הכוח גם, כמובן. שיעשו את האומץ. איך אמר שר ראש עיריית כפר סבא? אני עכשיו משקיע, אחרי זה ניקח את הכסף מהמדינה. כי יתנו לי. ואני חושב שהוא צודק. זה רק לחלוטין, מה? וששאר, טוב, אני לא אפתח. ודבר נוסף, אני חושב, אחת הבעיות הגדולות שלנו כאן, וזאת הבעיה השלישית, זה כוח אדם. אם אני חוזר, סבא שלי דרך אגב היה פועל בניין, הוא עלה לארץ מפולין. היו הרבה פולנים שעבדו בבניין. אין ישראלים. מסורת של פועל בניין. אין ישראלים. לפני 30 שנה, קצת פחות שאני סיימתי את הצבא, היו כל מיני קורסים והיו חבר'ה בגילי. נכון. ועבדו בבניין. נכון. אני חושב, חבר'ה, יכולים הרבה כסף בבניין. יכולים להרוויח הרבה כסף בבניין. חבר'ה, זה לא בושה. אנחנו נכנסים לקניון ואומרים, וואלה, כל הקניון מדבר בשפה זרה. אני חושב שגם בעולם הבנייה אפשר לחזור לבנייה למקורות יהודית, לא ב100%, אבל לשלב. לא ב100%, אבל זה אני חושבת שהמשכורות, ובסוף מתגמלות, אני אומרת המשכורת, אבל בוא נאמר, אנחנו יהודים, אנחנו מפונקים, אנחנו לא רוצים לעבוד קשה. המשכורות מדהימות. אבל אולי לא תהיה ברירה בשביל בגלל זה אני אומר, אין ברירה. כי כשלא היה ברירה, כשלא היה ברירה עכשיו בתחילת המלחמה, הלכנו ושמנו נשקים וכולנו התגייסנו. כן אחי, אבל חודשיים. תזכור, אתה יודע מה קורה? הזיכרון הקצר הוא מאוד מאוד פשוט, ואת הזיכרון הקצר במדינת ישראל אפשר לראות בתור. בשביעי לאוקטובר עמדת בתור, אח שלי בוא תעבור, בוא תשמע, היום אתה חכה בתור, הלו, מה? זה הזיכרון הישראלי, נכון. אני יוצר את הציניות שלי רק שתדע, אחי זה הזיכרון הישראלי. זה מוקלט גם. אוקיי. אז אלה הנקודות שאני חושב כרגע שאלה ייתנו לנו פתרון בשביל להמשיך לחיות ולהתנהל. אני רוצה להודות לבועז שאירח אותנו כאן אצלו ב-DBO, המשרד שלו של דנה, לבלוג, לקרן חיות, לבלוג.